היי חבר'ה, שלום, לי קוראים עודד שובל, ואם אתם בשוק המתח, אתם רוצים להכיר את גלימתו של הרועה. זה לא משנה איפה תחפשו וכמה תחפשו ובאיזה שפה תחפשו. אין מוצר יותר מקיף בעולם למסחר מעשי מקצועני בשוק המתח מאשר גלימתו. הספר המקיף ביותר שנכתב אי פעם למסחר בשוק המתח, פלוס שתי כותרי DVD. כותר DVD אחד שמלווה אתכם בתכני הספר, והכותר השני הלכה למעשה. אני עושה כאן בכל כלי הניהול, לא רק בהחלטות מסחר, איך להיכנס. אני מבטיח לכם שגם אם אתם סוחרים כבר ותיקים בשוק המתח, זו יצירת אומנות, כדאי לכם להכיר את גלימתו של הרועה. כאן תלמדו לסחור כפי שלא סחרתם מעולם. אתם תלמדו להבין את הבחירות שלכם, למה אתם נמצאים שם. בואו ללמוד כיצד לעבוד מהצד השמאלי של המוח ולא מהצד הימני. ואתם תדעו גם לנהל את הבחירות שלכם, מתי לממש, מתי לסגור ומתי להערך מחדש. אתם צריכים ללמוד להרגיש את השוק ולעשות את הבחירות הנכונות. וגם אם אתם סוחרים בשוק ההון ולא שוק המתח, יש כאן ידע שלא יסולא בפז לכל מנתח טכני. אז חבר'ה, אני עודד שובל, וגלימתו של הרועה ממתין לכם כאן באלבריה. אם אתם נכנסים לשוק ההון, גלימתו של הרועה. תודה רבה לכם.